אל תירתעו אם אתם מאמינים בשירות או במוצר שלכם. אתמול הגעתי לפגישה אצל לקוח, שאיך שהגעתי לפגישה אומר לך, תדע לך שאני ממש לא מאמין ביועצים עסקיים, אין לי גם שום כוונה לשלם אליהם, כן אתם רוצים לעבוד רק על בסיס הצלחה, ותדע לך שהזמנתי אותך כי היועץ שלך אמר שאומנם אתם עובדים בעיקר על בסיס תוצאה, אבל אני רוצה להגיד לך מתחילת הפגישה שאני רוצה רק על בסיס תוצאה, ואם זה לא זה, אז חבל על הזמן שלך. אמרתי לו, בסדר גמור, אני כבר פה, אני אספר לך ונחליט ביחד מה לעשות. כעבור שעה וחצי של פגישה, פשוט שהתאהבתי בבן אדם, היה פשוט כימיה מדהימה ואנרגיה ממש טובה, החלטנו שמתקדמים במהלך שאפילו אין בו אחוזים, אלא נקודתי, משהו שהוא צריך שדווקא עולה לא מעט, כי בסופו של דבר, תדעו תמיד, בן אדם קונה את הפתרון ולא את המחיר. ובטיפ אחד שנתתי לו, הוא יכול לחסוך 80,000 שקלים, מדובר בעסק של מיליונים כמו שאתם מבינים, וזה רק מפגישת היכרות. אז האם זה משנה לו עכשיו להוציא 15 או 20,000 שקלים על פעולה של חודש? ממש לא. אם אני בפגישה אחת של שעה וחצי חסכתי לו 80,000 שקלים מיידית, בלי להגדיל שום דבר בעסק שלו, זה שווה את זה? התשובה היא כן. ולכן חברים, אף פעם אל תירתעו כשמישהו אומר לכם שהשירות יקר או שהוא לא מתכוון לשלם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להראות לו איך הערך שלכם הוא גבוה עבורו, ואתם צריכים פשוט להמשיך ולמשוך בחוטים ולמשוך בחוטים עד שתמצאו את הנקודה שבה אתם יכולים להראות לו את זה. ברגע שהראיתם לו את זה ולא סיפרתם לו את זה, ופה ההבדל, תראו לו, אל תספרו לו, אז הוא יקנה מכם. חברים, רוצים עוד טיפים במחירות? מעל 300 סרטוני מחירות מחכות לכם באפליקציה. חפשו יוץ עסקים, שני יודים, ותורידו את האפליקציה. יאללה, ביי.